אני סרן פי, שרת כמכונאי מוטס בדסק 124. בבוקר של השביעי לעשירי תפסתי כמו כולם בגדול עם הזקה. אני כבר לוקח את האקדח ותופס כיוון לבסיס. בלי לחכות ליוזמה מהטייסת, קמתי, העלה לי את האוטו, ניסיתי להגיע לבסיס כמה שיותר מהר. והתמונה שאני רואה זה את מפקד הטייסת, עומד שם ומנצח על התזמורת, מצוות תימשים, מצוות מסוקים, אנשים מתגזזים ונצים בליין, מתפיינים מסוקים, ציוד. אז אנחנו טסים לכיוון מחנה רעים. אני מגיע למסוק, שם אני פוגש את רסל ט'. יש שם מספר לוחמים שבעצם מתבצר בתוך בונקר. המשימה שלנו זה בעצם להרחיק את הכוח כמה שיותר קרוב, כמה שיותר רלוונטי, בשביל שהוא יוכל לעזור ללוחמים שנמצאים שם, לצאת מהמצב הזה ולכבוש בחזרת המוצב ולהחזיר את השליטה על הידיים שלנו. אנחנו טסים כבר בגובה נמוך מעל השדות. אני מתחיל לזהות כבר כמה גופות שרועות על הרצפה. אני מסתכל על השמיים ועל האופק ואני רואה פטריות עשן. נזהים עוד שני אנשים בגדול חמושים, מצביעים עלינו ממש על המסוק, עם תצמים נשק בחוץ. אנחנו רואים את כל הג'יפים של המחבלים, אופנועים, שפשוט חנו שם והתחילו להשתלט על המוצב. ומקבלים איסור פריקה, אני פותח את הדלת ובמהירות הבזק, הפריקה הכי מהירה שחוויתי, כל הכוח יוצא מהמסוק, רץ לקדמת המסוק ואנחנו מנתקים. יש עומס בקשר בשלב הזה, כל חיל האוויר בעצם על הרגליים וכולם מנסים להגיב כמה שיותר מהר לכל סיטואציה שיש. ואנחנו מבינים שזה המאני טיים, זה הרגע שלשמו התאמנו כל הזמן. מנחיתים כוח של לוחמי שייטת, הם הצילו חיים רבים, הצליחו להשתלט על המוצב עם מינימום של המינימום של הפגיעות. אפס תחושת פחד. לא פחדנו, אני לא פחדתי. היה לנו תחושת מסוגלות וחתירה למגע ולהביא את הניצחון כמה שיותר מהר. אין אחד שלא הגיע ורצה לבצע את המשימה לצד הטוב ביותר. עם ישראל חי.